חודש אלול, כתוב בספרים הקדושים, נפתחים שערי שמיים שמסייעים לנו לחזור בתשובה. לכן זה נקרא חודש התשובה, שיש לנו סיוע מיוחד. ומהי התשובה? התשובה היא שאנחנו מצטערים שהתרחקנו מהקדוש ברוך הוא. לכן התשובה צריכה להיות תשובה מאהבה. מה הכוונה תשובה מאהבה? שאנחנו יודעים ומתבוננים בנקודה הזאת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ואנחנו אוהבים אותו, ומה שאנחנו מתביישים על זה שעשינו דברים שכנגד רצונו. וכשאדם מתעורר בתשובה מתוך הנקודה הזאת, אז על ידי זה מושיטים לו משמיים סיוע מיוחד של לחזור בתשובה. כי עיקר המהות, עיקר הכוח של התשובה זה שאדם מצטער על זה שהוא צייר את הקדוש ברוך הוא כביכול, שכביכול יש כזאת אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ועשינו דברים כנגדו. על זה אנחנו מצטערים, על זה אנחנו מתחרטים, ואז התשובה של האדם מתקבלת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.